והשבוע בתופרים ריאלות, טיפים איך תעברי טסט במכה ראשונה. אחד הצרכים הנפשיים העמוקים ביותר של גבר זה לחזור הביתה, מדי ערב, לשאול כמה שאלות ולקבל את התשובות המתאימות. למשל, ערב טוב יקירתי, מה שלומך? הוא אוהב לשמוע את התשובה מצוין. ואם ענית את התשובה מצוין, מבחינתו קיבלת וי על השאלה הראשונה. את עומדת בינתיים במבחן. שאלה שנייה, איך היה בעבודה? נפלא. וי נוסף. מה שלום הילדים? ישנים. וי נוסף. יש משהו לאכול? כן. ברגע שהוא שמע גם בתשובה הרביעית את התשובה שהוא ציפה לה וקיבלת וי נוסף, הרי שיוצאת 100 במבחן. טיפ מהטסטר לאשתו, מה שראית כאן זה איתות. חברים, זה לא יפה, אנחנו לא קצת זה, יש ביניהם כאלה שעושים צעדים לקראתנו. הנה אחד שהתגייס והוא משרת בתפקיד רס"ר. המזוזה של הבית הזה זה אישה עם כיסוי ראש מבד אטום, חולצה סגורה מכופתרת לא צמודה, חציות כניסה, גרביים 70 דיניר, עקב נמוך, עם של ולא מדברת עם גברים. היי, להיזהר משימי הירקן. לא, אני מרגיש שאני לא הבנתי. אולי אפשר חוות דעת נוספת מאוד רב? ילדה קטנה עם כל הרעלות האלה, ילדה קטנה אחת, והיא מושכת המון גברים. זה מותר שמסתכלים עליה ככה? איך הלכת בהפוכה, אה? נכון, היא מושכת תשומת לב, אבל היא לא מושכת לכיוון שלילי. הבנת? יש הבדל בין מושכת למושכת. הם חתולים, היו יודעים שהם ערומים, היו הולכים ישר להתלבש. אבל הם לא יודעים, הם חתולים. משדולת החתולים הביעו זעזוע על ההשוואה לנשים. חברים, אני מרגיש שאנחנו עוד לא על הרצפה, לא צחקנו מספיק. בואו ניתן פוש קטן בעניין הזה של הצחוק, בדיחה מערוץ הספורט.